shot. אה, עכשיו תותר למעלה. איך למעלה? יאללה, מה זה? נכון, בבית שלי הראשון? לא. אז הדלת היא קטנה. אני לא ידעתי שאתה שם, חשבתי שאתה על הגג כזה. איי, סוס אתה אחי. אני שם עליך, אני שם את זה נשק שאני רוצה. יאללה. מה זה? אז איך אני בקושי... בקושי, ואתה, אתה קורב אותי. זה נכון שאם אתה מסתכל עליי, אתה הורג אותי? Round start. Round start. Grenade. Hey, man. מה שומעים את המקשים שלך? תדם, תדם, תדם. Round start. היית איפה אני? אתה בתוך הקופסה הזאת. אני לא רואה אותך. למה לא הרית בי? אני לא הייתי. Round start. Bravo team wins. Go with that. לא, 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 לא. תשים הכל, לא קופסה. זה
כי אתה עושה רדי. לא, זה רק סכינים. נכון. טוב. אתה שים בג'אנק פלי. אקרא את זה? ג'אנק פלי, כן זה.